הודעת המשטרה על הכוונה להגיש כתב אישום נגד שר החוץ אביגדור ליברמן בשורה ארוכה של חשדות בעייתיים מאוד, העלתה שוב את שמו של סילבן שלום לכותרות. מדוע? משום שהוא מפנטז להיות שר החוץ וגם ראש ממשלה, אבל בסך הכל אנחנו מסתכלים על סילבן שלום שנעלם בחודשים האחרונים. שלום דוקטור רון שביט. שלום רב. מה אתה אומר? תגיד, סילבן שלום יש לו עוד סיכוי לצאת מן הכוך הלא נעים הזה ששמו משנה לראש הממשלה ושר לענייני לא ברור מה? תראה, ייתכן, אנחנו נגיע לזה בהמשך, אבל יש אסוציאציה לגיבור שנות ה-80 וה-90 בפוליטיקה הישראלית, דוד לוי. ולמה? הוא כל כך לא אוהב לשמוע את זה. נכון, אבל שני אנשים שצמחו מלמטה, צמיחה מאוד מאוד יפה ומאוד מרשימה, העלו את האישו הדתי, המזרחי, על השולחן, ושניהם דיברו גבוהה גבוהה על ענייני חברה, עניינים חברתיים, אבל מה? חומדים את מה? את תיק החוץ. תמיד יוצאים את התיק היוקרתי והמגניב. כן, אבל אני חושב שבכל זאת סילבן שלום איננו דוד לוי מהדורת 2009, ואני אגיד מדוע. קודם כל לגבי השד העדתי. אצל דוד לוי זה היה מאוד מוחצן, מאוד על השולחן. הוא רקד על זה, נאום הקופים, ראו אותנו כקופים. אצל סילבן שלום זה הרבה יותר מאופק, הוא יכול לומר משפט כמו 60 שנה לא נמצא מזרחי, אחד ראוי להיות ראש ממשלה. בסדר, אוקיי, שם את זה על השולחן, אבל לא במלוא החריפות. אז אתה אומר לנו עכשיו, סילבן שלום הוא לא דוד לוי, ואתה הורס עכשיו קלישאה שכולם אוהבים להשתמש. נכון, עכשיו יש עוד סיבה, גם הכריזמה, תשמע, דוד לוי, דוד מלך ישראל, זה לא סילבן. סילבן, אם יש לו כריזמה היא הרבה יותר מאופקת, והעלבון שדוד לוי הלך לבית שאן והסתגר, סילבן שלום הוא מאוכזב. הוא לא הופך את האכזבה. מדי פעם, בקטנה הוא משתמש הוא הרבה יותר מודע לזה מדוד לוי. יכול להיות, אבל הוא מבין שזה חרב פיפיות, לא כמו דוד לוי שלא הבין את זה. אוקיי, בוא נראה את לוח הזכות והחובה, נתחיל כמובן עם החובה. נתחיל עם נקודות החובה. תשמע, סילבן שלום, אני אומר פרווה. אני אומר, לא בשר, לא חלב. איפה האמירה הנועזת, הנוקבת? חסר לי. אתה אומר שיגיד משהו. שיגיד משהו. עכשיו זה מתחבר לנקודה השנייה, נקודת החובה השנייה. היא נובעת מהפרווה, פוליטיקלי קורקט. האמירות, תראה, אני גלשתי לאתר של סילבן שלום. אמירות כמו כלכלה חופשית לצד סיוע לחלשים. ישראל תפעל לשים קץ לסכסוך המתמשך. איפה החזון? איפה משהו אחר? נקודה שלישית. אוקיי, עטילה, אני מודה שקצת... זה גם מתחבר. נכון, אז קצת מצחיק לבוא עם עניבה להגיד על מישהו מחופתר, אבל אני אומר, במובן המנטלי כמובן, קצת לפתוח כפתור, להיות יותר משוחרר, יותר פתוח. אם הבן אדם הוא פרווה, הוא גם יהיה מחופתר, כי זה בא ביחד. ויש משהו פורמליסטי מאוד אצל סילבן, והוא צריך להשתחרר. בבקשה, נקודה לזכותו עם זאת. כמו שרמזתי בהתחלה, מודעות עצמית, תראה, הוא עצמו אומר על עצמו שהוא נתפס כאפור, הוא מבין שהוא נתפס כאפור, לא כל אחד יכול לעשות את זה. זה מוביל גם להומור עצמי קצת, זה טוב שהוא לא סקסי. זה טוב מאוד. לא זגזג, תראה, בנקודה שאנחנו כל כך מבקרים את מופז, שזגזג, לא עזב את הליכוד. ואגב, לא רק מופז, הוא היה עקבי. אתה יודע, עזב, לא עזב, אבל היה עקבי. סליחה, בקטנה הוא אמר שהוא לא יהיה שר בממשלה אם לא יהיה שר החוץ, ובסוף הוא התקפל וקיבל תפקיד אחר. היה לו פיתוי גדול של שר חוץ מאוד מאוד גדול, והוא ויתר עליו. והנקודה השלישית? פוליטיקאי, פעם ראשונה שאנחנו שמים את זה בצד הזכות. מהטובים שיש. נכון, במובן החיובי של המילה, אינטליגנציה רגשית, יודע באחד על אחד, עושה את העבודה. אגב, הבחירה של קצב לנשיאות, שהיא היום נראית בעייתית, רשומה הרבה על שמו של סילבן שלום. אוקיי, נקודת ההכרעה, נקודת ההכרעה היא טובה, יפה. סילבן שלום הוא בהחלט על הגלגל, ואני קושר את זה לבליעת הצפרדע של השר פיתוח אזורי. כן. הנגב, הגליל, המרכז, לא יודע מה. למרות הכל אתה אומר, הוא נמצא שם. בלעת הצפרדע, הוא נמצא שם. ואין לדעת מה יקרה. והוא על הגלגל, ולא כמו דוד לוי, שהזכרנו אותו בהתחלה, פרש מהגלגל עם גשר. הוא יכול להיות ראש ממשלה בישראל, יש לו בקונסטלציה, לנוכח כל מה שאמרת פה. אז בוא ניתן לו איזשהו טיפ לסיום. אתה יודע, לכבוד יום הולדתו שחל אתמול. האמביציה שלו, כמו שאמרת לראשות ממשלה, היא אדירה, יש לו אג'נדה אישית נהדרת. מה עם אג'נדה קולקטיבית? אתה חייב את זה לצד האמביציה האישית. אוקיי, רון שביט, דוקטור רון שביט, מזל טוב לסילבן שלום, הוא ישמח לשמוע מה שאמרת לשם שינוי. דוקטור רון שביט, תודה רבה לך. תודה.